שלום לכם, ערב טוב. אנחנו עדיין תחת הרושם הקשה של היממה מאוד מאוד קשה שהייתה אתמול. היום הובאה למנוחות אסתר הורגן, זיכרונה לברכה. ספדו לה הבעלה והילדים והכלה, ואנחנו בהמשך נדבר עליה ועל היישוב טל מנשה שספג את המכה מאוד מאוד קשה. נדבר גם על הדבר הנורא הזה שהיה כאשר אהוביה סנדק נהרג במהלך מרדף משטרתי אחריו ואחרי החברים שלו. הוא הובא למנוחות הלילה בכפר עציון. וגם נדבר על העניינים הפוליטיים, על הקורונה, על עלייה מאתיופיה שהייתה היום נקודת אור בתוך באמת ימים לא פשוטים. ואנחנו פותחים איתך, ברל קרומבי, יועץ אסטרטגי, שלום לך. ערב טוב. אתמול הייתה בהפגנות שהיו מחוץ למטה הארצי של החברים של אהוביה. אז אולי קודם בכמה מילים על על הרקע של הילד הזה, של החברים שלו, מה אתה יכול לספר? קודם כל אני רוצה לדבר על המקרה, כי המקרה פה הוא חמור, והרבה אנשים לא מבינים את עוצמת החומרה של מה שקרה פה. יש טקטיקה משטרתית שנקרא ניגוח רכב, שזו טקטיקה ששמורה באמת למקרים קיצוניים, כמו למשל שיש מרדפים משטרתיים אחרי עבריינים, פושעים חמורים ביותר, שרודפים אחריהם בכל מיני אוטוסטרדות, לפעמים הם נכנסים בנתיב, מול נתיב התנועה, או שהם נוסעים בכל מיני מקומות ומסכנים חיים של אדם, מה שמוגדר כפצצה מתקתקת. ואם במהלך מרדף משטרתי, עוד פעם, באמת טקטיקה ששמורה רק למקרים הקיצוניים ביותר, לפשעים חמורים ביותר, רואים שהרכב שרודפים אחריו הוא מסכן חיי אדם, אז המשטרה נוסעת ויש טקטיקה שהניידת נוגחת ברכב, ואז מי שמכיר, יש הרבה סרטונים כאלו בגוגל, אפשר למצוא, הניידת נוגחת ברכב, הרכב עושה כמה סלטות, ורוב העבריינים החמורים, אותם ארכי עבריינים שהניידת נוגחת בהם, גם כן מיומנים בזה והם יודעים גם כן להמשיך הלאה. הרעיון היה באמת שהרכב יאבד איזושהי שליטה והניידת תוכל לתפוס אותו. משטרת ישראל אתמול השתמשה בטקטיקה באמת הקיצונית הזאת נגד רכב של חמישה נערים שהיו חשודים, עוד פעם, שום דבר לא הוכח עדיין. זה לא עבריינים נמלטים לצורך העניין. לא עבריינים נמלטים, לא מסכנים אף אחד, והגרוע מכל. היה פשוט דיווח של רכב פלסטיני שידעו עליו אבנים לכאורה מרכב אחר. נכון. גם נראה קצת נכון, ואז הם נוסעים, כמובן רואים רכב של נערים עם פאות וכיפות, אז כמובן זה ודאי הרכב שכנראה עליו הדיווח כיוון, ואז נוסעים, ושימי לב גם כן, שרה, יש פה נקודה עוד משמעותית. הניידת המשטרתית פוגעת ברכב באזור סלעי, אזור מסוכן, כשהשוטרים יודעים שזה אזור מסוכן ביותר, שאם הרכב מתהפך שמה, המשמעות היא א' פצועים וב' כמו שראינו במקרה של אהוביה סנדק הרוגים, ופשוט זילות של חיי אדם. שהמשטרה עושה את זה עוד פעם במקרים קיצוניים באיזו אוטוסטרדה, שהרכב מסתובב, עושה כמה סלטות באוויר, אז השוטר לוקח את האחריות. המשטרה יודעת שהטקטיקה הזאת בכזה אזור מסוכן יכולה להפוך את הרכב, וכשמדובר באזור סלי, כמו שראינו אתמול, הרכב יכול להתהפך ולהימח, ובכל זאת, כמו שאנחנו רואים, יש דם ששווה יותר ויש דם ששווה פחות. כשמדובר בנערי גבעות, הזילות הזאת של חיי אדם של השוטרים הייתה פשוט נוראית. אחרי שנעשה מעשה, ונניח, ואני רוצה ללמד זכות על השוטרים, הם לא התכוונו שאסון כזה נורא יקרה. אבל כבר קרה מקרה, והרכב התהפך, עוזקים את אותם חשודים, ואחרי זמן ארוך הם רק מבינים שנמצא שם מישהו מתחת לרכב, והגופה שלו המון זמן נשארת שם. נכון, במשך כשעה לפחות הגופה מתחת לרכב, החברים מתחננים, הם אומרים, יש פה חבר שלנו שקבור מתחת לרכב, יכול להיות שעדיין אפשר להציל אותו. הוא מדמם שם למוות והשוטרים פשוט לא מעניין אותם. הם קודם כל עסוקים בלעצור את האנשים כמובן, לפנות אותם שהם פצועים, כן, עזוקים, ורק אחרי זה מתפנים לראות האם יש שם איזושהי גופה, איזה מישהו שאולי ניתן להציל. ואני אגיד לך גם כן משהו, אנחנו רואים את האלימות של המשטרה. אני חושב שאם יש נושא היום במדינת ישראל שאין בו פוזיציה, גם שמאלנים, אתיופים, מתנחלים, חרדים, כל מי שסובל מאלימות המשטרתית צריכים להתאחד סביבו, זה הנושא הזה. אני הייתי אתמול פה בהפגנה. בוא אני אגיד לך על זה משהו. אמנם אתה אומר כולם צריכים להתאחד נגד האלימות המשטרתית, אבל ברור לנו מהתמונות האחרונות, גם ממה שהיה אתמול סביב המטה הארצי, גם במעצר של הנערים האלה שבמהלכו נהרג ילד בן 16, וגם מהסיפור של המעצר של החרדי המבוגר במאה שערים,
יש איפה ואיפה, המשטרה מתנהגת בצורה אחרת לגמרי, עם מפגיני בלפור, עם הערבים שחסמו את כביש אחד לפני כמה ימים, ועם הסיפור הזה. מה זה לפני כמה ימים? אתמול הייתה חסימה בכניסה לעיר של איימן עודה ואחמד טיבי, ואנשי הדגלים השחורים. מי שרואה את הסרטונים, איימן עודה הולך על הכביש, כאילו כל הכביש שלו, מגיעים, עוצרים, אף ניידת לא חושבת בכלל להתקרב אליו. הוא גם כן חבר כנסת, חסינות פרלמנטרית, אבל באותו זמן, כשבצלאל סמוטריץ' מגיע לזירה, ועוד פעם, לא דיברנו על זה, ההיסטריה של המשטרה לאטום הרמטית את כל הזירה, לא לאפשר לעיתונאים, לא לאפשר לחברי כנסת שמגיעים עם החסינות הפרלמנטרית שלהם, בצלאל סמוטריץ', ומבקש להיכנס, זה מראה פה על טיוח נוראי. אני הייתי אתמול במטה הארצי, אני ראיתי ילדה בת 7 חוטפת מכות, סתם, אני חטפתי ביתה. בואו נראה רגע את התמונות, תראו לנו, אנחנו ראינו את זה כל הזמן, אבל בכל זאת, תמונות של באמת מעצרים מאוד מאוד אלימים. עכשיו, אני לא הייתי שם, אני לא יודעת אם מה בדיוק עשו, אם זה היה הפגנה, או שגם זרקו אבנים, כמו שאמרו לי. א', לא זרקו אבנים, זה חשוב מאוד מאוד להגיד, כי המשטרה מיד מוציאה כל מיני ספינים. אני הייתי שם, ההפגנה הייתה מול המטה המרכזי, בשלב מסוים פנו לכביש אחד וחסמו אותו, כביש אחד ליד המטה הארצי, הנה אפילו אני מזהה את עצמי שם, אם את רואה. שם אני מתחנן אגב לקצינה, אני אומר לה, זה ילדה בת 7, תשחררי אותה, היא תלך הביתה, ייקחו אותה. מה היה? מה, איך היא הגיבה? סתם, כלום, לא מעניין אותה, תראי עוד רגע אחד, הפילו אותה שם על הכביש, מרחו אותה, אני לא יודע אם יראו את זה בסרטון, אבל הפילו אותה על הכביש, מרחו אותה, באמת זילות של חיי אדם, ולכן מה שאני אומר, מה שקרה אתמול זה רק קצה הקרחון. במשך עשרות שנים, דם מתנחלים שווה פחות, הנערי הגבעות האלו חוטפים מכות על ימין ועל שמאל, וכולם שותקים. מי שיתר את הדם של המתנחלים ושל נערי הגבעות בדומה ובכל מיני אירועים כאלו ובפינויים שחטפו מכות על ימין ועל שמאל, וזה היה נראה להם בסדר, הדם של אהוביה סנדק על הידיים שלו. אני רוצה להגיד לך, אהוביה נקבר בכפר עציון, איפה שאני גרה, ואתמול ערכתי נער שהגיע ללוויה מאוחר, שיהיה לו איפה לישון אחר כך, ופטפטתי איתו, וזה בחור, הוא דווקא לא גר בגבעות, סתם בחור שככה רצה לבוא ללוויה, אבל יש לו פאות. הוא אמר לי שכשהוא הולך בירושלים, בתוך שעה יעצרו אותו 3 פעמים כדי לבקש תעודת זהות. זה תחושה של נרדפות שהיא לאו דווקא מוצדקת, ואני חושבת שצריך לעשות תיקון גדול בעניין הזה. אנחנו כמובן נמשיך לעסוק בזה. ברל קרומבי, תודה רבה. שיהיה לנו בשורות טובות. אמן. אוקיי, אנחנו עכשיו לעניינים הפוליטיים. מאמצים באמת של אחרי הדקה ה-90 אולי למנוע הליכה לבחירות. הלל ביטון רוזן נמצא בכנסת, שלום לך. שלום שרה, ערב טוב. ערב טוב, יש עוד צל צילו של סיכוי? כן, צל צילו של סיכוי יש עדיין, אבל אנחנו כמובן מסייגים ואומרים שהסיכוי נמוך מאוד. אז ככה באמת דיווח שלנו מהשעה האחרונה מדבר על כך שיש עדיין ניסיונות מאחורי הקלעים לנסות ולהגיע לאיזושהי פשרה בין הליכוד לבין כחול לבן. יתרה מכך, לפני מספר רגעים בישיבת הממשלה אישרו כמה עשרות מיליארדי שקלים שיעברו למשרדי הממשלה בתקופה הקרובה, בכדי לתת איזשהו חמצן, איזשהו אופק. זה לא תקציב המדינה, אבל זה איזשהו משהו באמת יאפשר להם לחם וחמה ולא ארוחה מלאה, אם נדמה את זה לעולם האוכל, שזאת בשורה טובה. אם יסיימו את ישיבת הממשלה ונתניהו וגנץ החליטו להחליף ביניהם כמה מילים ולהגיע לאיזושהי פשרה, מבחינה טכנית חשוב להבין, עדיין אפשר לעשות את המעשה לפני 12 בלילה. אם בסופו של דבר לא יצליחו שני האנשים הללו להגיע לאיזושהי פשרה או הסכמה ביניהם, שאומרת לפחות להעביר את החוק שייתן להם ארכה של שבועיים, אנחנו כנראה נראה היום לקראת חצות את יריב לוין נושא את נאום ההספד לכנסת ה-23, שאנחנו מבינים שהוא כבר נכתב. כן, בוא תגיד לנו בכמה מילים ככה סיכום של הלילה הדרמטי הזה בכנסת, מה מבחינתך היה הפיק? אז כמובן הפיק היה הרגע שבו יצא יושב ראש הקואליציה מחדרו והכריז בפני חדשות 20, תם הטקס. אנחנו מדברים על מצב שבעצם אנחנו בועטים בגופה, כמובן שהוא מדבר על ממשלת ישראל ובעיקר על הכנסת ה-23. ולאחר מכן עוד שורה של רעיונות שאמרו את אותם משפטים. למעשה
מיצינו את כל האפשרויות, ניסינו, כן. לא הצלחנו, אנחנו הולכים לבחירות, אבל כפי שכבר אמרנו, אם המזג אוויר היה כאן מעונן לחלוטין, עכשיו הוא מעונן חלקית, אם יהיה איזשהו רגע דרמטי עד חצות, כמובן שאנחנו נמשיך ונעדכן כל העת. תודה רבה, הלל ביטון רוזן. בשמחה. ושלום למאיר סוויסה, יועץ אסטרטגי. אתה מסתכל על מה שקורה בכנסת, חתיכת קרבות בוץ ו... כן, האמת שזה לא... אתה לא מתרגש. לא, לא מתרגש. הכנסת בשנים האחרונות זוכרת קרבות עקובים מבוץ. עוד בשנות ה-90 היה לנו קרב של תרגיל מסריח. כן, הלל דיבר ומאחורה ראו את פרס, ככה מוריד את הראש. הכנסת ידעה כל מיני ימים. ידעה ימים, הכירה תרגיל מסריח דומה אגב, גם של הפלג הליברלי בליכוד, שהוביל אותו אז בזמנו מודעי את שריר. גם אז הפלג הזה שהוא תמיד, איזה, לא נקרא סרח עודף, אבל הוא תמיד יושב עם הליכוד בימים הטובים, הוא נצמד כפי שהימים פחות טובים, הוא עוזב את שמיר, הוא עוזב את נתניהו בימיו עוד ערב ההתנתקות באזורים הללו. אנחנו ראינו את הנסיכים של הליכוד עוזבים, זה עוד נסיכי ליכוד שעוזבים בצער להם, כאשר הם לא רוצים או לא מצליחים לממש את התפיסות הפוליטיות כן. המלאות שלהם. עכשיו, גדעון סער בסקרים, יחד עם יפעת שאשא ביטון, אם באמת מבחינתם זה חלום, אבל בסופו של דבר, על איזה קהל הם בונים? כי אם הם אומרים, האג'נדה שלנו זה אג'נדת ימין ליכוד, אז בואו תצביעו כבר לליכוד, לכאורה הציבור. מצד שני הם אומרים, אבל לא רק ביבי. מה, לאיזה פלח הם מכוונים? הם בונים ומכוונים בדיוק לפלח שכיוון בני גנץ. הם מרכז שמאל, הם לא בונים לקהל ימין. הקהל הימין הליברלי שאליו לכאורה הם פונים, שווה בין 2 ל-3 מנדטים, שהליכוד כנראה כבר דימם ואיבד אותם. אותם אלה שהצביעו לגדעון סער, ואפילו קצת פחות בתוך הליכוד. שהביאו כחלון בעבר, שמצביעי מחפשים את המין, נקרא לזה, לא ימין ממלכתי, אבל כזה גם שם קוד בעייתי, אבל זה יותר מה שנקרא הפלג הליברלי. תראו, היו כאן מפלגות לאורך ההיסטוריה, מפלגות מרכז, ב-20 שנה האחרונות, וב-30 שנה האחרונות, שכיוונו בסוף למפלגות, נקרא לזה מרכז ליברלי. כן. קראו להם הציונים הליברליים, הליברליים, אותם ליכודניקים חדשים אגב. כן. כל הליכודניקים החדשים, מבטיח לך, נמצאים אצל גדעון סער. גם הכוחות הליברליים בתוכה, זה יש ליברליים וליכודניקים החדשים, כבר גדעון סער קלט אותם. אנחנו רואים אותם, זה מיכל שיר. אוקיי, ואתה אומר, זה 2-3 מנדטים. 2 מנדטים בתוך שהליכוד מדמם אותם. זה אומר משהו, הוא יצטרך לעשות חיבורים עם השמאל, כדי שהמפלגה שלו תהיה מספיק אטרקטיבית? אין לו את גדעון סער מאיפה להביא עוד מנדטים. יש לו. אין לו להביא עוד מהימין, אוקיי? הימין, או האידיאולוגי, או הימין הליכודי, שהוא מאפיינים שונים, מסורתיים, בעלי מאפיינים אחרים, לא, אני לא רוצה עכשיו להרחיב את האפיון האנתרופולוגי, סוציולוגי שלהם, אבל יש לי הרבה מה לומר על זה. גדעון סער מכוון למרכז שמאל בישראל, מי שימליך אותו או יגדיל אותו, את נפחו, זה בוחרי כחול לבן לשעבר. כלומר, כל מי שהיה רק לא ביבי עד עכשיו, שמאל, תראי, אנשים מתעקשים להגיד שאין שמאל וימין בישראל. יש גם יש, אוקיי? איך זה, מה זה השמאל הזה? השמאל הזה יושב, הוא מאופיין באיפה הוא גר, כמה הוא מסתכר, כמה פעמים הוא טס לחול, איזה חינוך, האם הילדים שלו ב-8200 או לא ב-8200. והאם הוא מסורתי או לא, זה והאם הוא מסורתי לחלוטין. חבר'ה, הגבוהר אמרו, אני לא רוצה לחזור על זה. זה קרבות ישנים של יהודים נגד ישראלים. כולנו יהודים, אבל זה יהודים נגד ישראלים. זה מה אתה קודם, יהודי או ישראלי? מה אתה קודם לחלוטין? ארתור פינקלשטיין הגדיר את זה יפה. אגב, אני כתבתי את זה גם היום בפוסט, זה ביבי טוב ליהודים, טייק אוף 2. לחלוטין, אלו תהיינה הבחירות, הן תמיד היו הבחירות בדרך הזו, רק קיבסנו את זה, עטפנו את זה בנייר צלופן, ונתנו לזה פרשנויות עמוקות. כן, מעניין, מה יכול לקרות בבחירות רביעיות, שלא יצריכו לבחירות חמישיות בסוף? נכון, לא יקרה, אנחנו לא נחליף את העם, העם זה אותו עם, ובסוף הדעות זה אותם דעות, ואנחנו בסוף פוליטיקה היא פוליטיקה של זהויות. כן, הבעיה היא שהשמאל מרכז, כמו שאתה אומר, לא מצליח לייצר אג'נדה שהיא לא רק לא ביבי. וברגע שכל האג'נדה שלהם היא זאת, אז אנחנו שוב ושוב נכנסים למצב שבו הם לא מצליחים ליצור קואליציה, כי הם צריכים להגיד, אנחנו לא נשב עם נתניהו,
לגלח את השפם, לגלח כל מה שצריך, ואחר כך לחזור ולשבת איתם. הם נלחמים את המלחמות של ההורים והסבים שלהם. צריך לומר את האמת. יאיר לפיד נלחם את המלחמה של אביו. אחרים נלחמים את המלחמות של ההורים שלהם. מעניין. אני רוצה לסיום, כי אנחנו רוצים לחזור לכנסת, לשאול אותך על בנט. כן. מה הוא צריך לעשות עכשיו? הרי הוא נבנה להיות מימין לליכוד. אבל עכשיו האופציה היחידה שלו להיות בקואליציה, אם זה לא עם נתניהו... בנט יהיה השחקן הכי חשוב בבחירות הקרובות. החשוב ביותר, לא גדעון סער ולא יאיר לפיד. השחקן הכי טריקי והכי מעניין זה בנט. עבור גם בנימין נתניהו ועבור בנט עצמו. יש מטריצה, זאת נוסחה, זאת מתמטיקה, בסוף. אם בנט חוצה, עובר את קו 10 מנדטים לכיוון ה-12, 13, 14 מנדטים, והוא עומד על זה לא להיכנס עם נתניהו, אז, ויהיה לו גם מקח וממכר חזק, או שהוא יעשה איתו רוטציה על ראשות הממשלה גם עם 14 מנדטים, הוא יעשה את זה, הוא מספיק חצוף לעשות את זה, אבל אם הוא יגיע עם 5-6 מנדטים לקו הסיום, וזה לא דבר שהוא חזון נפרץ מבחינתו, ומבחינתו של ביבי, כי הוא הולך לעשות קרב גדול נגדו, הוא נשאר עם ימין מאוד אידיאולוגי. הוא נשאר עם ימין של סמוטריץ', אופיר סופר, לא הילד שקד אפילו, הילד שקד אין לה בעיה מחר לשבת עם יאיר לפיד. אין לה שום בעיה. היא שותה איתו מאותו כוס קפה. מאיר סוויסה, היה מעניין מאוד. תודה רבה. תשוב לאולפן הזה. כיף. ואנחנו עכשיו עוברים לכנסת. מצטרפת אלינו השרה לאיכות הסביבה, גילה גמליאל. הלל, אתה איתה. כן, אז אנחנו נמצאים כאן עם השרה להגנת הסביבה, גילה גמליאל. אז אנחנו הולכים לבחירות. הבנתי שזה גמור וסופי, והדיווח שמלפני כמה דקות כבר לא רלוונטי, נסתם הגולל, סופית. עושה רושם כזה לצערנו, אכן כן. מבחינה טכנית כבר אין, מכיוון שמדובר בתקציב מדינה, שזה לוקח הרבה זמן עם הסתייגויות ודיונים בוועדות, ואפשר גם, צריך תמיד להדפיס את כל הדברים. טכנית זה נפל, כי לדעתי כבר הסכמה הייתה, לאחר כל התרגילים שנעשו, הפנימו, אבל יחסית מאוחר מדי. אז בעצם עדכון טרי מישיבת הממשלה, את אומרת שגם אם ינסו, כרגע מבחינה טכנית כבר מאוחר מדי. לצערנו, מבחינה טכנית כבר יש בעייתיות ומורכבות יתרה. יחד עם זאת, אתה יודע, הייתי היום בישיבת ממשלה, אני עדיין חלק מהישיבה, ואתה רואה... את כלל הנושאים שעולים על הפרק, את הישיבה בהתנהלות שלה, ואומר, למה צריך היה ללכת לבחירות? לא יכלו להסתדר כך ולהעלות את כל הנושאים הרלוונטיים למען הציבור? אז שם מה יעלה? יעלה נושאים שכן יתאימו את התקציב ל-2020. אז זה לא בדיוק תקציב, אבל זה כמעט כמו תקציב ממש, כי המסגרת יהיה ל-2020. לחם וחמאה למשרדי הממשלה למעשה. לא, זה לא, זה יוצר את האפשרות, זה לא, זה יוצר את האפשרות באמת לפעול על בסיס תקציב 2020 אם הוא היה עובר. כלומר, אנחנו היום נתנהל משנת 2021 על בסיס תקציב של 1/12 מתקציב וירטואלי שכאילו היה ב-2020. וזה חבל, יכולנו להתנהל אחרת, וכאן כחול לבן, בגלל החוסר ניסיון המובהק שלהם, הובילו אותנו בסופו של דבר לבחירות, ראינו את המורדים בתוך כחול לבן, ואת ההתעממות ותמימות שהייתה גם שם, שחשבו שלא יבואו להצביע, או כן, כבר אי אפשר לדעת פה שום דבר, ולצערנו יש מערכת בחירות במקום לטפל בנושאים האקוטיים וחשובים. תחשוב שכל שר מגיע לפרק זמן כל כך קצר של חצי שנה. אני מסתכלת על עצמי, איזה רפורמות מרחיקות לכת התחלתי לקדם, ואז הכל שוב נתקע למערכת בחירות. חשוב לי לשאול אותך, היום ראינו את מיכל שיר מתפטרת מהכנסת, יפעת שאשא ביטון עדיין לא התפטרה, כמו גם שרן השכל. מה את חושבת שהן צריכות לעשות? תראה, מדברים פה על פוליטיקה. אני באמת לא ראיתי פוליטיקה כזו שנים, של אנשים שמתחבאים לי בתוך החניונים, כאילו, לאן הגענו? מה זה? טוב שלא יצאו מהמסכה בתחפשות. אני חושבת שזאת שערוריה וזילות של המערכת הציבורית. שאשא ביטון ו... לא, אבל העיקר הדיבור הוא יפה, מדברים על פוליטיקה נקייה. אני לא מכירה את הפוליטיקות האלו שבעיניים... את קוראת להם אבל להתפטר לשתי חברות הכנסת? אין ספק שיש פה, מהבחינה של מיכל, עצם זה שהיא באה להצביע, הייתה צריכה להתפטר טרם המחשבה בכלל לבוא ולגנוב את הדעת של הליכוד, וכנגד העמדה של התנועה, היה ברור לה שיוציאו אותה מהתנועה והפכו אותה לפורשת, ועל כן התפטרה. ואני אומרת שבמידה, וכפי שאנחנו רואים, גם חברת הכנסת שרן השכל, במידה והתוכניות שלה זה ללכת... ושאשא ביטון שכבר הצהירה. ויפעת שאשא, סליחה, המנדט התקבל... הם צריכות להתנהג כמוה?
המנדט התקבל על ידי אנשים שרצו להצביע לתנועת הליכוד, ומשם כן. מגיע המנדט. מן הראוי, מי שמדברים, או שלא ידברו, כן. שיגידו, אנחנו לא מייצרים פוליטיקה חדשה. אבל אם הם מדברים על פוליטיקה חדשה, לא הגיוני שהם ייקחו את המנדט הציבורי הזה מהציבור שהצביע לליכוד, וינסו לתעל אותו למפלגות אחרות. זו בטח לא פוליטיקה חדשה. השרה גילה גמליאל, בתקווה לימים טובים יותר ובריאות לכלל עם ישראל. כן, אבל צריך לזכור שראש הממשלה, דיברת על בריאות, אז הנה, הוא דאג לפחות לחיסונים לכולם, כמו שמנחם בגין אמר, מה שחשוב. להסכם שלום, שכרגע ממש עובדים עליו במרוקו. תודה רבה. תודה רבה. אז זהו, שרה, אנחנו עדיין כאן בכנסת ישראל. נמשיך ונעדכן. תודה רבה, הלב, ותודה לשרה גמליאל. ואנחנו עכשיו במעבר באמת חד, רצינו לפתוח עם זה מטבע הדברים קשה בתל מנשה, ואנחנו חוזרים ללוויה של אסתר הורגן, זיכרונה לברכה, שנרצחה כשיצאה לריצה מחוץ לביתה בתל מנשה. היום היא הובאה למנוחות. הנה דברים שאמרה ביתה, מיכל. אני אוהבת אותך מאוד. ומתגעגעת. מאמא, אני מצטערת. לא תזכי לרקוד בחתונה שלי. כל כך רציתי לרקוד איתך, ולשמוע איתך. תביא לך שני נכדים, בן ובת, כמו שרציתי. סליחה על הצער שגרמתי לך. קשה. סליחה. אלעזר רוט, שלום. אלעזר, שומע? כן, אני שומע. הכרת את אסתר, אנחנו רואים תמונות שלה מלאת חיים, תספר עליה. מלאת חיים, אני חושב שאין הגדרה טובה מזה. אסתר אישה מאירת פנים, מוסיפה שלום והשלווה בין משפחות כיועצת זוגית. אישה שהייתה תורמת ופעילה בקהילה ופעילה משפחתית מאוד, מחזיקה את המשפחה, שישה ילדים, נכדים, באמת אישה שמאירה את הסביבה גם בעשייה וגם ברוח וממש כל דבר טוב שהיא יכולה להביא איתה. כן. היא גרה פה בתל מנשה בתוך קהילה חזקה ונתנה פה וקיבלה פה, באמת התאימה פה לסביבה ולאווירה באופן יוצא דופן. עברתם ימים מאוד מאוד קשים, עד שמצאו אותה, עד שידעתם מה קורה. תספר לי עליכם, על תושבי תל מנשה. תל מנשה יישוב מקסים וחזק. משפחת הורגן גרה פה 20 שנה. בנימין פרסם הודעה שהוא לא יודע, הוא לא הצליח ליצור קשר עם אשתו. ואנשים מיד נרתמו לעזור ויצאו, התארגנו ויצאו לחיפושים בהתחלה באופן מאוד מאוד של היישוב, ובכל רגע המעגלים גדלו, ואז בני הנוער הופיעו, ואז הופיעו סירי המרק והכיבוד למחפשים שהלכו וגדלו והגיעו משטרה וחיילים וצבא וגששים וכלבנים, ובאמת כל עם ישראל מכל היישובים, ופשוט אי אפשר לתאר את החיבוק שמקבלים פה, ואת הגיעו אנשים קודם, מנס ציונה, קודם, אתמול בערב קיבלתי טלפון מאנשים מבני ברק, רוצים לקחת חלק, רוצים להשתתף, אומר ליהודים מבני ברק, תבנו, תכפילו, באלפים, לא עוד 100 יחידות דיור, עוד אלפים, זה מה שצריך לעשות, כן. זו התשובה הציונית העולמת, זה מה שאנחנו רוצים לראות, את עם ישראל תופס את עצמו ולוקח את האזור הזה והופך אותו למקום פורח יותר ויותר, כמו שהוא היום, פי אלף. כן. עד כמה אתם חיים באיזושהי תחושה שצריך מאוד מאוד להיזהר ולא לצאת מהשער, או שזה הפתיע אתכם? בגלל הקורונה? לא, בכלל, לצאת מהיישוב, לעשות הליכה, לעשות ריצה, עד כמה אתם חיים? למה? אני שואלת, למה? עד כמה ביום יום אתם מרגישים את זה? אני חי פה 17 שנה. כן. אני חי פה 17 שנה, וכשאני צריך ואני רוצה, אני לוקח נעלי ספורט ובגדים מתאימים, ויוצא לטייל, לרוץ, ללכת הליכת בריאות, ואם אני רוצה אני לוקח את טיסל או איזשהו תיק, ויוצא לפיקניק ביער עם הילדים, ואם אני רוצה אני יכול לצאת לצפייה בכוכבים בלילה, באזור של יער, בלילה תאורה עם שמיים נקיים ומדהימים. למה אני צריך לפחד? כן.
אזור מדהים. מה אתה רוצה להגיד? וכשאתה רואה את האזור הזה, אתה רק רוצה לצאת לטבע. כשאתה נמצא פה, אתה רק רוצה לצאת לטבע. אתה רק רוצה להסתובב, לראות את הנוף. בואו, בואו בהמוניכם, אני מזמין את כולם. בואו תראו מה זה אומר. כן, באופן פרדוקסלי וכל כך כואב, היער הזה נקרא יער אגדות הילדים, והרוצחים הארורים פשוט תימאו את המקום, ואנחנו באמת רק בבנייה ובהוספה של אור אנחנו ננצח. אנחנו לא ניכנע לאגדות מרושעות. אנחנו בעד אגדות שבונות, אגדות שמספרים אחר כך לנכדים איך עשינו ואיך הקמנו ואיך גדלנו ואיך התפתחנו. אלה אגדות שאנחנו רוצים לספר. אני רוצה לסיום לשאול אותך, מה אתה רוצה לומר לקובע המדיניות, לראש הממשלה? תכפילו, תכפילו, תבנו, תאשרו, תפתחו את השערים. השאלות האלה על הפחד, אני לא יודע מי מעורר את השאלות האלה, מאיפה הן באות. אל תפחדו, אל תפחדו, תכפילו ותבנו. יש פה קליטה של משפחות, אני אומר לכם, אנשים מתקשרים מכל הארץ ובאים, וראיתי פוסטים בפייסבוק שקוראים לאנשים לבוא לטייל. יש פה אתרי תיירות נפלאים, יש פה אזורים מדהימים לראות, גם חיבור של אזורים גיאוגרפיים, של אזור, גם מורשת, היסטוריה, הכל, כל מה שצריך, כן. רק לבוא ולראות. על זה אומרים בבניין הארץ ננוחם, וזה ממש בהחלט, צוואה. בהחלט. תודה רבה. תודה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. פרסומות, חוזרים אחר כך. אנחנו חוזרים לדבר על הקורונה. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום. שלום, ערב טוב שרה. כמה אנחנו קרובים לסגר שלישי? קרובים מאוד. אנחנו לא יודעים לומר אפילו עד כמה אנחנו קרובים, כי למעשה אין כל כך ממשלה שמתפקדת ואין קבינט קורונה שמתפקד. רק לפני כעשרה ימים ישב בקבינט הקורונה וקבע שבמידה ויהיו יותר מ-2500 מאומתים חדשים ביום, ילכו לצעדי ריסון מהודק. אין צעדי ריסון, אנחנו כבר מקרבים ל-3,600 מאומתים חדשים, בתוך שבוע נגיע כבר ל-10,000 מאומתים חדשים. השר יולי אדלשטיין היום בבוקר כבר אומר ומצהיר, אני מתנצל לומר, מדובר כבר בגל שלישי, אנחנו לקראת סגר מלא ומיידי, אבל לא נראה לי שיש לו פרטנרים בממשלה שיכולו אותו. אז כמי שעוקב יאיר ממש ממש מקרוב, אחרי קבלת ההחלטות, ואנחנו שומעים גם את פרופסור נחמנה שאומר, אני חושב שצריך ללכת לסגר, מי בסופו של דבר ייקח את המושכות לדעתך, או שאנחנו פה נמשיך להדביק אחד את השני עד שהם יתעשתו? אנחנו מתנהלים היום למעשה בשני עולמות שונים. מצד אחד, דוגמה, אני כל היום הייתי במתחמי החיסונים, שם אופוריה, חגיגה, כולם חוגגים את סוף הקורונה, את החיסונים. מצד שני, כשאנחנו פותחים את הדשבורד, וכשאנחנו מסתכלים על נתוני התחלואה, אנחנו רואים מציאות מאוד מאוד מדהיגה, מציאות אקספוננציאלית, אותה הגדרה מדהיגה שאנחנו מכירים הגל הראשון והשני, וזה מה שקורה כעת. קבינט הקורונה היה אמור היום להתכנס, ישיבת הממשלה כעת דנה בתקציב, יש דברים יותר חשובים קצת כנראה, כמו לפרק את הממשלה בימים התרופים הללו, ולכן עוד לא ברור מתי יקבלו ההחלטות ומי כן. מסוגל לקבל את ההחלטות בצורה אמיצה. אני מזכיר לך גם, כל החלטה שהיא סגר לדוגמה, זו בעצם הודעה בכישלון של הממשלה, ואני לא בטוח שהממשלה תרצה להודות בכישלון שלה כן. ערב בחירות. אני לא חושבת שצריך למסגר את זה ככישלון. לדעתי החלטה על סגר זאת החלטה הגיונית שצריך לעשות אותה כמה שיותר מהר כדי למנוע תחלואה. וזה אמנם קשה לאזרחים, אבל אם אנחנו רוצים לחזור מתישהו לחיים נורמליים, אז זאת הברירה היחידה. יש לי מסקנה אולי לא מאוד אופטימית מכל החודשי מגפה האחרונים, וכאשר אני מסתכל גם מה שקורה בעולם, זה לא בהכרח תמיד המדינה, זה לא תמיד בהכרח הצבא, זה לא בהכרח הממשלה, לפעמים זה פשוט צריך להחליף את העם. נכון שזה קלישה שכבר מוכרת ונאמרה לפניי, כן. אבל בסופו של דבר, מי שמעבירים את המחלה, מי שמפיצים אותו, מי שהתוצאה של הזלזול בהנחיות, התוצאה של התקהלויות, התוצאה של חתונות ואירועים המוניים והתקהלויות ולא לשמור על מסכות, זו מגפה, זו התחלואה. נכון, הממשלה עשתה טעויות, אבל בסופו של דבר, אם את ואני ואחרים לא נקפיד על ההנחיות הללו, אנחנו אלה שמדבקים כן. וגם מדביקים אחרים. יאיר קראוס, תודה רבה. כמובן נמשיך ונתעדכן. ואנחנו עכשיו נאמר שלום לתמר גיליס, אחות בכירה בהדסה. שלום לך. שלום וברכה. את התחסנת? התחסנתי. אני נתקע לך בכפתור של זה. נכון. יפה. אני התחסנתי. התחסנתי. איך את מרגישה? אני מרגישה בסדר גמור. לפני כמה זמן? התחסנתי ביום ראשון. יום ראשון, שלושה ימים, עוד כואבת הזרוע? כבר לא כואבת הזרוע.
קצת כאב הזרוע אחרי, קצת כאב ראש, מעבר לזה שום דבר. היו לך חששות באופן אישי? בוודאי, כמו כולם. ומה בסוף גורם לך להחליט שאת גם מתחסנת וגם ממליצה לאחרים להתחסן? אני אגיד לך, הרב בנימין פישר, שחיסנתי אותו אתמול, יצא בקריאה לציבור, ולפני זה הוא הסריט, ואמר, מי שמפחד מהמחלה הוא חכם, מי שמפחד מהחיסון הוא טיפש. כן, האמת שהמגפות בסופו של דבר בעולם והמחלות נגמרו כאשר מצאו חיסון, אז כשהם מוצאים כבר חיסון אנחנו עוד בחששות. למי את ממליצה באופן ראשוני ללכת במיוחד להתחסן? ההמלצה היא לכולם. אני בתור אחות ריאות, מחזיקה כאן את נייר העמדה של שאיגוד הישראלי לרפואת ריאות פרסם, הוציא, ואנחנו מפיצים אותו בין המטופלים שלנו, והרופאים שם, האיגוד, ממליץ כי חולים במחלות ריאה כרוניות, אסתמה, COPD, פיברוזיס ריאתי, יתר לחץ דם ריאתי וכל המחלות האחרות התחסנו כנגד מחלת הקורונה. כן. ואותו דבר, אני מייצגת את הריאות, אבל גם איגודים אחרים, כולל איגוד רופאי האלרגיה, יוצאים כל אחד אבל בקריאה. באמת בעניין האלרגיה, מי שיש לו תופעות אלרגיות חמורות, ההנחיות הן לבדוק. כל אחד יקבל את אישור הרופא באופן גורף, יש החלטה על שאפשר, מי שלא פיתח תסמינים חריפים, מי שלא פיתח שוק אנפילקטי, יכול. בהחלט. תמר גיליס, תודה רבה שהיית איתנו, ובריאות טובה לכולנו. ומזה אנחנו הולכים לבית המשפט העליון, שם היה היום דיון בחוק הלאום. השופטים היו שם עם אמירה מעניינת, מצטרף אלינו עורך הדין שמחה רוטמן, היועץ המשפטי לתנועה למשילות ודמוקרטיה. שלום לך. שלום וברכה. עמדת הכנסת קיצונית בעיני השופטים. בעיני השופטת דפנה ברק ארז, כן, היא אומרת לנציגת הכנסת, את טוענת שבית המשפט לא יוכל לבטל חוק יסוד בשום סיטואציה שהיא, זו עמדה קיצונית. חלק מהשופטים ישר הרימו גבה, אפילו השופטים לא החשודים העיקריים, אפילו שופטים שנמצאים, נקרא לזה, במחנה האקטיביסטי, גם הם הבינו שהאמירה של השופטת דפנה ברק ארז הייתה אולי איזושהי פליטת פה או משהו שלא צריך להיאמר, וזה בהחלט לא צריך להיאמר. זה לא צריך להיאמר לא כי זה לא מנומס להגיד שעמדת הכנסת היא קיצונית. זה לא מנומס בגלל שהתפיסה הבסיסית שאומרת שלבית משפט יש יכולת לבטל לשינויים בחוקה, קיימת אולי בשתיים או שלוש מדינות בעולם, בבנגלדש, בהודו. להגיד שעמדה שהיא מקובלת בארצות הברית, בקנדה, בכל מדינות העולם המתוקנות, בכל הדמוקרטיות המערביות, ושאם צריך סמכות כזאת, היא חייבת להינתן במפורש בחוקה, באופן ברור שמסמיך את בית המשפט, זו העמדה הנפוצה ביותר בית המשפט. להגיד שהעמדה הזאת היא עמדה קיצונית, מגלה מלבד בעייתיות בנימוס בדיון, מגלה באיזה מקום קיצוני, נמצאים השופטים שלנו. אני אגיד שחרון כוח. כלומר, שחרון בסופו כוח. של דבר, יש בממשל שלנו שלוש רשויות שאמורות לאזן זו את זו, ואם יש רשות אחת שחושבת שהיא מעל כל דבר אחר, אז היא פשוט, אנחנו מבינים למה יש 6% שחושבים, שמביעים אמון בבית המשפט העליון. זה נכון, האמון בבית המשפט הולך, אבל באמת, בעיקר כי הם קיצוניים. זה באמת התפיסה, זה מדהים שהתפיסה השלטת היום, בבית המשפט, שכל השופטים יקשו מאוד, אגב, אני צפיתי ונהניתי מאוד מעמדת היועצת, הנציגת הכנסת, עורכת הדין סומפולינסקי, היא עמדה בנחישות, בסיטואציה מאוד לא קלה, כמעט 11 שופטים, מלבד איזו הערה שהייתה לטובתה של השופט סולברג, שפשוט הנחת המוצא של השופטים היא כל כך קיצונית, אני אומר, בהשוואה לשדה הפוליטי, בואי תנסי לשכנע חבורת נערי גבעות שהם צריכים לקבל אליהם ביישוב בוועדת קבלה, ערבים מאום אל פחם. זה מה שקרה שם. הקבוצת הקיצוניים ביותר, ועומדת
זה מה שהלך שם. בית המשפט שלנו שם, האמון בהתאם. אנחנו כמובן עוד נלווה את הדיון הזה. עורך הדין שמחה רוטמן, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד אחר כך קצת חדשות טובות. עולים חדשים מאתיופיה הגיעו היום, כבר חוזרים. חדשות טובות לקראת סיום, 219 עולים חדשים מאתיופיה נחתו היום בארץ במסגרת מבצע צור ישראל, ומצטרף אלינו עכשיו בני חדד, מנהל מערך עלייה וקליטה בקרן לידידות. שלום. שלום וברכה. היית שם איתם, תספר על החוויה שלך. קודם כל, זאת חוויה מאוד מאוד חזקה. בעצם העובדה שכשאתה מגיע לשם, נכנס לבתים, רואה באיזה תנאים אנשים חיים בזמן שהם ממתינים לעלייה לארץ. אתה מבין שכל אדם, כל משפחה כזו שעולה לארץ, זה עניין של הצלת נפשות, פשוטו כמשמעו. תספר מה למשל ראית שאמרת וואו. למשל, משפחות מוזנות רק לילדים, בבננה, ביצה קשה ולחמנייה, וזה מציל חיים של עשרות ילדים מדי שנה, שעל פי מחקרים רפואיים, בלי זה הם היו מתים איתה תזונה. למשל, 9 נפשות שגרות בחדר אחד, שזה כל מה שיש להם, מבחינת מגורים, ללא ריהוט, ללא תנאים בסיסיים למחיה. הרבה דברים שמעידים על צרכים בסיסיים אנושיים שאין לאנשים שממתינים שם, ושאנחנו מבינים שמשפחה כזו שתעלה לארץ עם כל קשיי הקליטה, ועם כל המורכבות שהם יעברו שם, זה עדיין עבורם סוג של הצלת נפשות, פשוטו כמשמעו. אין לזה מילה אחרת, כן, גם בגונדם, כן. וגם באדיס אבבה. אני גם כמובן שזה מה שמביא עוד ועוד עולים שמבקשים לעלות, כי גם בין השאר המצב באתיופיה הוא מאוד מאוד לא פשוט, כמו שאתה אומר. כן, אבל המדינה קובעת קריטריונים מי זכאי לעלות, ומרגע שיש שם משפחה שזכאית לעלייה על פי מה שהמדינה קבעה, אז החובה המוסרית שלנו היא לעשות את זה הכי מהר שניתן, מכיוון שאם הוא זכאי לעלות על פי, שוב, על פי מה שמדינת ישראל מגדירה, אז החובה שלנו לסייע מה שניתן. תראו, מי שפועל בשטח זה כמובן הסוכנות היהודית, מי שמוביל את זה משרד הקליטה בראשות השרה, פנינה תמנו שטה, אבל אני אומר, החובה שלנו כקרן לידידות היא לעזור במשאבים ובכל סיוע אפשרי, שברגע once הוחלט שמשפחה עומדת בקריטריונים של המדינה והיא זכאית לעלות, היא צריכה להגיע לכאן כמה שיותר מהר. כן, יש גם איחודי משפחות. אני מאמינה שבשדה התעופה כאן בארץ היו רגעים מרגשים. האמת שבשדה התעופה המשפחות לא יכולות לפגוש אותם בגלל נושא הבידוד, אז, אבל אני ראיתי לאורך כל הדרך את התקשורת, והיו גם אנשים שהגיעו מארץ לגונדר כדי לראות את המשפחות ולעזור להם לפני העלייה, ובהחלט ראינו כמה המשפחות בארץ הן מחכות בחיליון עיניים, זה הילדים שלהם, כל משפחה שעלתה בטיסה הזאת יש להם הורים שחיים בישראל, הורים אמיתיים, ביולוגיים, כלומר לילדים של אנשים שחיים בארץ, ולכן זה בוודאי מרגש, וכשהם יצאו מהבידוד, אני מקווה בתוך 10 ימים, אז ההתרגשות גם תוכל להתממש. כן, עצם זה שהם כאן בארץ סוף סוף, אחרי הרבה מאוד שנות המתנה, זה גם דבר מרגש. עד כמה אתה מרגיש שאנחנו מוכנים פה לקליטה שלהם? קודם אני אגיד מילה, אני לפני 12 שנה הייתי בגונדר במשלחת של מנהלי כפרי נוער, שזה התפקיד הקודם שלי, ואני חושב שחלק מהאנשים שפגשתי שם, פגשתי משפחות שמתנות 15 ו-22 שנה, אז הם היו שם כשהייתי, וקשה לי לתפוס את זה שהם באו איתי בטיסה עכשיו, כעבור 12 שנה, בפעם השנייה שאני שם. באמת לגבי מדהים. לגבי הקליטה בארץ, אני יכול לומר שהיא בוודאי מורכבת, יש פה הרבה דברים שצריך להתרגל אליהם, הרבה דברים חדשים, אבל קודם כל, ברמה הקיומית, הבסיסית, הצרכים הבסיסיים של המשפחות מובטחות, זה כבר התחלה הראשונה. שנית, יש משפחות בארץ שיסו להם בקליטה, והקרן לידידות, וכמובן הסוכנות היהודית ומשרד הקליטה, אנחנו כולנו פועלים יחד. נעשה הכל כדי לסייע גם בהכשרה תעסוקתית וגם בכל מה שנדרש, כדי שהקליטה תהיה יותר מוצלחת, ללמוד מטעויות העבר, אבל כן. החובה היא לא רק על הארגונים, אלא גם על החברה הישראלית. לגמרי. לפתוח את הלב ולקבל את האנשים בזרועות פתוחות ובלב חפץ.
מסכימה לגמרי. כמה עוד זכאי עלייה נשארו שם, ומה הצפי להבאה שלהם? המדינה קבעה כרגע 2,000 איש על פי קריטריונים מסוימים, כאלה שיש להם הורים בישראל. 2,000 האלה פחות או יותר כרגע בתהליך של סיום קביעת הזכאות שלהם, ועד סוף ינואר אנשי הסוכנות מטפלים בכך שעד סוף ינואר תגיעו כל ה-2,000, ובזה תסתיים המכסה על פי הקריטריונים שנקבעו. אם המדינה תחליט לקבוע קריטריונים אחרים, נצטרך לעשות בדיקה נוספת. יושבים שם מעל 10,000 איש שיש להם ציפייה כזאת או אחרת לעלות לארץ, אבל בוודאי שמה שצריך להכריע את זה, זה לא מי שמצפה לעלות, אלא מי שהמדינה מגדירה שהוא זכאי על פי חוק השבות או חוק הכניסה, כן. או על פי חוקי מדינת ישראל ככלל. כן. אם כי אני מניחה שהסוגיה הזאת עוד תמשיך ללוות אותנו גם אחרי ינואר כבר הרבה מאוד שנים, וכמובן, כמו שאתה אומר, מי שזכאי להיות חלק מהעם שלנו, והוא חלק מהעם שלנו, אז צריך להביא אותו כמה שיותר מהארצה. כן, בהחלט, ויכול רק לומר דבר אחד, זה מתחבר לנו לשבועיים מאוד מרגשים בקרן ידידות, במערך העלייה שלנו. ביום שני נחתו 173 עולים מאוקראינה, ב-31 בדצמבר נחתו 70 עולים מאמריקה הלטינית שמגיעים ממדינות שונות, ובטורקיה, בקונקשנים, מתאחדים בטיסה אחת. החודש הזה, דצמבר, מראה לנו שהעלייה ניצחה את הקורונה, ושאנחנו, למרות כל הקשיים שהקורונה שמה בפנינו, העלייה לארץ לא רק שלא הפסיקה, היא אפילו מתגברת. בני חדד, עם החדשות הטובות האלה, תודה רבה לך. תודה, ושיהיה ערב מוצלח. ערב טוב, ואנחנו לעניין הבא, לא קל להיות חייל בודד, מורכב עוד יותר להיות חייל חרדי בודד. עמותת עושה חיל בונה קהילות לחיילים חרדים שנמצאים בלי מעטפת משפחתית, ואיתנו שניים, שלום וייס, שלום לך. טוב. מתגייס בעוד חודשיים. נכון. שיהיה בהצלחה. תודה. מתרגש? מאוד. תכף נדבר איתך. ואהרון גרנות, יושב ראש עמותת עושה חיל, שלום גם לך. שלום, שלום וברכה. אז תספר על עצמך. אני בא בעיקרון מאזור מאה שערים, מהעדה החרדית. זה מקום מאוד קיצוני, כמובן חרדי מאוד קיצוני. אתה הנכד של יושב ראש ועד הכשרות. נכון. של העדה החרדית. נכון. זה סיטואציה לא קלה אחרי כל מה שעשיתי. יצאתי משם לפני כשנה. הייתי אבל הלכתי לעבוד באילת, כי לא היה לי איפה לגור ואיפה להיות, את יודעת, זה פתאום לא בלי בית, בלי הכל. הלכתי לעבוד באילת, אחרי כמה זמן כבר מציתי עם אילת, הייתי חייב לשנות משהו, כאילו ללכת מקום לבית, למקום משפחה. הייתי מאוד מיואש, אפשר להגיד. ופגשתי איזה חבר, דיברתי איתו, הוא דרך אגב גם בעמותה הזאת. דיברתי עם החבר ההוא, והוא אמר לי, תתקשר לאהרון גרנות, תשלח לו הודעה אם לא נעים לך מה שאתה רוצה, ומשם אתה מסודר. שלחתי הודעה לאהרון גרנות, זה היה במוצאי שבת, איזשהו מוצאי שבת. אני עשיתי אז משמרת. כשהוא ראה את ההודעה מיד חזר עליי, ואני הייתי באמצע משמרת שם בעבודה, אז אמרתי לו שאני אחזור אליו אחרי זה. אז אמרתי לו אבל שזה מאוחר מדי, אני מסיים בסביבות 1-2. אז הוא אמר שבכל זאת אני אחזור, הוא יהיה זמין. היה זמין ב-1-2, הקשיב, ופשוט סיפרתי לו הכל. ומהרגע שניתקנו את הטלפון, הבנתי שאני, יש לי אבא ויש לי בית, יש לי משפחה ללכת אליהם. פשוט הקשיב, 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 בחייתי על כל הצרות ועל כל הדברים שאני עובר שם. ומשם, אחרי שבוע, שבועיים, הגעתי לקיית ארבע, קיבלתי חדר משלי, בית, משפחה ממש, אבא שאוהב ודואג ממש, כאילו, על כל דבר. משם התחלנו תהליך גיוס, שזה אומר שעשיתי, אצלנו עושים פטור נפשי, משתגעים והולכים ל... כדי לקבל את הפטור מהצבא. כדי לקבל את הפטור, אז משחקים את זה משוגע ממש, והם הולכים ללשכה, הולכים לפני זה פסיכיאטר פרטי, אחרי זה ללשכה, וככה הפסיכיאטר מוריד את הכס, כאילו מלא את הכס ל-50 פלוס, וקיבלתי פטור. עכשיו, תמיד... כדי לתקן, אתה צריך לעבוד קשה. מאוד קשה. תמיד רציתי, אבל נורא פחדתי מלעשות את התהליך הזה, אפילו לא ידעתי איך, ונורא פחדתי. וכשהגעתי לאהרון גרנות, אמרתי לו, אני נורא מפחד מהתהליך הזה, אני יש לי פטור נפשי, אני לא יודע בכלל אם קבלו אותי. אז הוא אמר לי, אני איתך בכל שנייה, בכל רגע בכללי, ובפרט בנושא הזה, וכיום אני הולך להתגייס בעזרת השם. וואו, מדהים. כן. בהצלחה, אתה כבר יודע לאן? כנראה למגב. וואו, זה מה שרצית? כן. זה החלום, וכן.
אהרון, יש לך עוד כמה ילדים? יש לי עוד, יש לי 60 ילדים כאלה. אנחנו מטפלים כרגע, אנחנו טיפלנו עד היום ביותר מ-200 חיילים, אבל כרגע, ברגע הנתון הזה, יש 60 חיילים. הם מתוכם, רובם חיילים שעושים שירות פעיל, חלקם מלשבים, מה שנקרא, מועמדים לשירות ביטחון, כמו שלום, וחלקם בוגרים, גם בוגרים לא עוזבים אותנו, אחרי שהם גומרים את הצבא, לאן ילכו? מי יקבל אותם? אז הם נשאר, חלק, לא, חלק שוכרים דירות, חלק, אבל חלק נשארים לגור בדירות העמותה, אנחנו מכוונים אותם ללימודים, מכוונים אותם לתעסוקה. ואתה אדם חובש כיפה, אתה מצליח בעצם להבין את העולמות, כיפה סרוגה, ואז אולי אתה מצליח להבין את העולמות שמהם הם באו, וגם לאן הם הולכים, אתה משאיר להם עולם של תורה. קודם כל, אני לא מתכוון לגשר על שום דבר. אני יודע מאיזה עולמות הם הגיעו. אני להגיד לך שאני מבין? לא, אני לא מבין שום הורה שזורק בן שלו מהבית. לא, אתה מבין את הילד, את מאיפה הוא בא. ברור. אתה ממש ברור, מצליח להבין. כן, אני, ודאי. אני גם חייתי עד גיל 14 בעולם החרדי, עד שפגשתי את מורי ורבי הרב דרוקמן, ומאז הכל היסטוריה. אבל כן, בהחלט, אנחנו בשבילי כל לא יכול להיות שיהיה מי שיקום להתגייס ולהגן על עם ישראל, ויהיה מצב שלא יהיה לו לאן לחזור. אין מצב כזה. לכן הקמנו את העמותה, הקמת אותה לפני 4 שנים. פרשתי מעולם העיתונות, הייתי גם כן עיתונאי. נחשפתי לחייל שאין לו לאן לחזור, החייל הראשון שאיתו הקמתי את העמותה. הצעתי לו, לא התכוונתי אפילו להקים עמותה. הצעתי לו, סתם, תבוא, תזכור לידינו בית, ואני המשפחה שלך. אבל אחרי שבוע הגיע עוד חייל, ואחרי זה עוד חייל, ואחרי זה עוד חייל. כשפתחתי את הדירה השלישית, הבנתי שזה הולך להיות החיים שלי. וואו, ממש מדהים. שלום, תספר בעצם מה הקושי של בחור שמחליט מצד אחד לעשות צעד, של לא להמשיך בדרך שיתוו לו, ומצד שני, באמת, העולם כל כך גדול ומפחיד ומסוכן לפעמים. דבר שזה נורא קשה. כשבאמת עשיתי את השינוי הזה, הייתי די מבולבל, מיואש, אפשר להגיד אפילו מרוסק ממש, לא ידעתי לאן אני נכנס, במה אני... כולם כמובן מנתקים קשר בדקה הראשונה, ואף אחד לא רוצה לשמוע ממך בכלל, מבחינתם אתה לא חי. וזה היה מאוד קשה. מנסים למצוא חברים, כמובן שיש חברים טובים, יש חברים פחות, אבל מנסים כמה שיותר. בדקה שהגעתי לעמותה, אז פשוט קיבלתי תמיכה ועזרה בכל הנושאים, ממש ממש בכל הנושאים. כן. שזה מקום שאני יכול לעמוד שם ולהתאקלם לאט לאט בעולם שעשיתי, בשינוי שעשיתי. כן. כן, מנסים לאט לאט, עזרו לי כרגע עם דוגמה עבודה שזה נשאר לאיזה 3 חודשים, חודשיים, ואף אחד לא רצה לקבל מישהו לחודשיים, כי זה סתם משגע את המערכת. אז יש עמותה הזאת פשוט סידר לי לעבוד בקליבר 3, שזה מקום לאימונים, ששם יש את המנכ״ל גם, שרון גת. וכבר אתה נכנס לאווירה צבאית זהו, משהו. זהו, אז זה במקום מכינה צבאית או כן. מה שאין לנו, אז שם אני מקבל המון המון ידע, אנשים מקסימים, כן, מקבל שם. ואתה עובד על כושר וזה? עובד, אני בעיקרון בלוגיסטיקה, כן, אבל אני מקבל שם המון ידע מהמדריכים, מהבוסים שלי, מהמנכ״ל. שלום וייס, אני בטוחה שיהיה לך נהדר, אתה תהיה חייל מעולה. הוא רק שכח להזכיר עוד משהו ש... אנחנו חייבים לסיים לצערי, אז אנחנו נסתפק בזה, ואני מבינה שאתם אוספים תרומות, אז מי שרוצה, שיחפש עושי חיים. אז בואי. אבל אנחנו ממש נאלצים לסיים עם ה... אתה רוצה מילה אחת? מילה אחת, אנחנו כרגע עם 16 דירות, ויש ביקושים לעוד דירות, כדי שלעוד חיילים יהיה טוב, יהיה להם לאן לחזור, אנחנו באמת עושים קמפיין. רק תנו לי, אני רק... עמותת עושה חייל בגוגל, ימצאו אותך. תודה רבה רבה לך, אהרון. תודה רבה גם לך שלום ובהצלחה. ואנחנו לתחזית מזג האוויר לסיום הערב, והלילה צפויים גשמים מקומיים מצפון הארץ ועד לצפון הנגב. גם מחר יוסיף להיות גשום והטמפרטורות תרדנה במידה ניכרת. חשש לשיטפונות במדבר יהודה ובים המלח, אז שימו לב לזה. זהו, המשך צפייה מהנה לכם, להתראות.